מסכת יומא דף ג', ארבע שורות מתחילת העמוד, ואימה עצרת. הרמ"א כעת שואלת לגבי מה שאמרנו, שלומדים מהפסוק של המילואים שצריך להפריש את הכהן שבעה ימים לפני העבודה. אז ראינו בעמוד הקודם שאי אפשר לומר זאת לרגלים, ואי אפשר לומר זאת לשמיני עצרת. שואלת הרמ"א שאלה, אולי הכוונה לחג שבועות? שזה בדיוק גם כן מתאים, אומרת הגמרא, כיוון שזה גם פרישת שבעה, וזה לצורך יום אחד, וכמו שאמרנו, גם כן אין יום חול לפני זה. שואלת הגמרא, שאלה והם עצרת, לפרישת שבעה ליום אחד הוא. אומרת הגמרא, אמר רבי אבא, דנין פר והיל אחד, מפר והיל אחד, להפוקי עצרת, לשני אלים נינו. מה הכוונה בזה כך? בחג שבועות מביאים שני אלים, מה שאין כן, במילואים הביאו, פר והיל, ולכן יותר מתאים ללמוד ליום הכיפורים, שגם ביום הכיפורים נצטווינו להביא פר והיל, וגם במילואים נצטווינו להביא פר והיל, לכן מסתמה מה שהתורה הקדושה אמרה לכפר, זה בדווקא ליום הכיפורים, ששם בשתיהם זה פר והיל, גם במילואים זה פר והיל, וגם במילואים זה פר והיל, וזה מה שאומרת הגמרא, דנין פר והיל אחד, מפר והיל אחד, להפוקי עצרת, לשני אלים נינו. אומרת הגמרא, אניחא למאן דאמר, יום הכיפורים איל אחד הוא, אלא למאן דאמר, שני אלים נינו, מה יקלם? אמר, כמו שנראה כבר בהמשך, הגמרא מביאה מחלוקת של תנאים לגבי יום הכיפורים, האם צריך להביא שני אלים, או להביא רק איל אחד. אומרת הגמרא, אם תרצה לומר לי שזה פר ואיל אחד, אכן זה מובן היטב. אבל מי שסובר שצריך להביא שני אלים ביום הכיפורים, אז אם ככה, מה העדיפות שלך ללמד ליום הכיפורים מעל פני עצרת? הרי בשניהם צריך להביא שני אלים. אומרת הגמרא, איפה ראינו שנחלקו על דבר זה תנאים? לתניא, רבי אומר, איל אחד הוא האמור כאן, והוא האמור בחומש הפיקודים. מה הכוונה בזה כך? פעמיים ציוותה אותנו התורה הקדושה לגבי יום הכיפורים, פעם אחד בפרשת אחרי מות, שזה בספר ויקרא, ופעם שנייה בפרשת פנחס, שזה נקרא בחומש הפיקודים, בחומש במדבר. ואומר לנו רבי, אותו איל שנאמר בחומש ויקרא בפרשת אחרי מות, זה אותו איל שגם כן נאמר בחומש הפיקודים בפרשת פנחס. ואם כך שואלת הגמרא, לפי רבי מסתדר היטב שבעצם יש לנו רק איל אחד ביום הכיפורים, אז זה מתאים ללמוד את זה מיום המילואים, שלשתיהם היה איל אחד. אומרת הגמרא, רבי אלעזר ברבי שמעון אומר, שני אלים הם, אחד האמור כאן ואחד האמור בחומש הפיקודים. הכוונה בזה שגם בחומש הפיקודים שכתוב איל, וגם מה שכתוב בחומש ויקרא, דהיינו פרשת אחרי מות, זה שני סוגי אלים. ואם ככה, שואלת הגמרא, לדעת רבי אלעזר ברבי שמעון, שהוא סובר שביום הכיפורים היה שני אלים, אם כך יש לשאול שאלה, מהו העדיפות שאתה לומד דווקא ליום הכיפורים מעל פני חג השבועות? הרי בשניהם יש לנו שני אלים. מתרצת הגמרא, אפילו תימא רבי אלעזר ברבי שמעון. כלומר, אפשר לבוא אפילו לסדר את התירוץ גם לשיטת רבי אלעזר ברבי שמעון, כיוון שאתם חד לחובת היום וחד למוספים. נאפוקי עצרת דתרוויו חובת היום נינו. הכוונה בזה כך. כלומר, בעניין של יום הכיפורים, גם לפי שיטת רבי אלעזר ברבי שמעון, שצריך להביא שני אלים, הכוונה בזה כך. אחד זה לחובת היום, ואחד למוספים. עכשיו, איך אנחנו נדע להבדיל מה נקרא מוספים ומה נקרא חובת היום? אז הכוונה כך. לגבי מוסף כתוב בתורה הקדושה, מלבד עולת הבוקר, אשר לעולת התמיד. וזה נקרא מוסף, כלומר, זה תוספת על קורבן של הבוקר. חובת היום, הכוונה שזה חובת ההקרבה, וזה הכוונה. לגבי עניין של שני הכבשים שמביאים, שזה שני העינים שמביאים בחג השבועות, שניהם זה חובת היום וזה לא מוסף, זה חוץ מהמוספים. ולגבי יום הכיפורים, אחד מהם, לדעת רבי אלעזר ברבי שמעון, זה לחובת היום, ואחד מהם למוספים. ואם כך נמצא, כמה יש לנו איל לגבי חובת היום, רק איל אחד, ולכן יותר דומה יום הכיפורים למילואים, ששניהם היה איל אחד. למרות שביום הכיפורים יש לנו עוד איל, והאיל השני הוא לא לחובת היום. אומרת הגמרא עדיין, בסדר, לעצר את זה לא מסתדר, אולי נגיד לראש השנה. ואימא, ראש השנה, זה פרישת שבעה ליום אחד, בדיוק כמו המילואים, גם יש לנו יום חול לפני זה, בראש השנה, וזה גם כן, פרישת שבעה ליום אחד, אולי אנחנו צריך להפריש את הכהן שבה יעבוד עבודה בראש השנה, וכדי זה נלמד מהמילואים. מתרצת הגמרא, אמר רבי אבאו, דנין פר והיל שלו, מפר והיל שלו. לפוקי עצרת בראש השנה, זה ציבור נינו. הכוונה בזה כך. לומדים פר והיל
של אהרון הכהן, שזה חובה של הכהן הגדול, שזה היה במילואים, מפר והיל, הכוונה, לפר והיל, שנאמר ביום הכיפורים, שזה גם כן חובה של אהרון הכהן, כמו שכתוב, בזאת יבוא אהרון הקודש, בפר ובקר, בכוונה לחטאת והיל לעולה. אם ככה, יש לנו פה פר והיל שלא פרטי, וגם במילואים זה פר והיל שלא פרטי. כלומר, ואל תבוא ותלמד את זה לראש השנה, שהפר והיל שם, זה מחובת הציבור, כלומר, הציבור מביאים את זה. אומרת הגמרא, דנים פר והיל שלו, מפר והיל שלו, להפוקה, הצרת, גם כן, חג שבועות, וגם בראש השנה, לציבור נינו. יש שלא גורסים את המילה הצרת פה, רק ראש השנה. אומרת הגמרא שוב, עניך למאן דאמר, קח לך משלך, ועשה לך משלך. הכוונה בזה כך. ישנה מחלוקת עניים, כמו שאנחנו נראה בעמוד הבא, בין רבי יושיה לבין רבי יונתן. האם מה שכתוב בתורה, בכל מיני מקומות, קח לך, האם זה קח לך, הכוונה, מהכסף שלך אישית, עשה לך, כלומר שאתה תעשה, או האם קח לך זה משל הציבור. אומרת אמרה כך. מובן היטב לבוא להגיד את התירוץ של רבי אבאו, שאתה אומר לי ללמוד את הפר ועיל של אהרון מהפר ועיל של אהרון. כלומר, פר והיל של הכהן הגדול, והפר והיל של אהרון. כיוון שאני מבין שכך לך, מה שנאמר במילואים, זה כך לך משלך. זה מובן היטב אם נגיד שכך לך זה משלך. וזה דומה גם כן ליום הכיפורים, מה שכתוב בזאת יבוא אהרון אל הקודש, הכוונה זה מהכסף הפרטי שלו, לכן יותר דומה להגיד שיום הכיפורים למילואים. זה מה שאומרת הגמרא, אני חלמן למד אמר כך לך משלך, ואנחנו עוברים לדף ג' עמוד ב', ועשה לך משלך, כלומר שכתוב במקומות שכתוב ועשה לך זה משלך, למשל דוגמה, עשה לך שתי חצוצרות כסף, זה משלך, אז מובן היטב, אלא למד אמר משל ציבור, מה יקה למימר, אלא, כמו שאנחנו נראה בהמשך את השיטה של רבי יונתן, שרבי יונתן סובר, שאפילו שכתוב כך לך, עשה לך, זה עדיין משל ציבור, אם כך יש לי שואל שאלה, גם את הפר והעיל של יום הכיפורים זה משל הציבור, נכון? למרות שכתוב בזאת יבוא אהרון אל הקודש, זה עדיין משל הציבור. גם מה שכתוב במילואים כך לך, זה עדיין משל הציבור. אם כך יש לשאול שאלה, מה עדיפות ביום הכיפורים על פני חג שבועות, על פני ראש השנה, שזה גם משל הציבור. אומרת הגמרא, אלא למד אמר משל ציבור, מה יקה למימר? לתניא, שראינו מחלוקת של תנאים, כמו שנראה כעת. מה שכתוב בתורה זה שכך לך, משלך, עשה לך, ומשלך, הכוונה פרטי שלך, ויקחו אליך, הכוונה שיקחו אליך שם זה יצלח כמו שכתוב, אז זה מעדין משל ציבור. זה דברי רבי יושיה. רבי יונתן חולק ואומר, רבי יונתן אומר כך, בין כך לך, בין ויקחו אליך, זה משל ציבור. הכל זה משל ציבור, גם מה שכתוב כך לך, זה מכספי הציבור. אם ככה, יש לשאול שאלה, מה התלמוד לומר כך לך? למה כתוב כך לך בלשון יחיד? אם יש משל ציבור, למה משל יחיד? אומרת הגמרא, כביכול משלך אני רוצה יותר משלהם. מה הכוונה בזה כביכול אני רוצה משלך יותר משלהם? יש בזה שני הבנות ברשי. לפי הבנה הראשונה ברשי, גם צריך לגרוס בגמרא, כביכול אני רוצה משלך אני רוצה יותר משלהם, ואיני רוצה משלהם. כלומר, אני לא רוצה משלם ישראל. והבנה בזה כך. ההבנה הראשונה ברשי, שעל זה גם כן צריך לגרוס בגמרא את התוספת, ואיני רוצה משלהם, ועל זה בא להגיד כך. כלומר, אני רוצה, אם היה אפשרות להביא דווקא מהכסף שלך, הייתי מעדיף שבכך יתכפרו הציבור, כי יותר אני רוצה בקורבן שלך, יותר משל עם ישראל. זה הפירוש כך לך. רשי הקדוש כותב שזה קשה לומר את הדבר הזה, כיוון שהקדוש ברוך הוא יכול קץ בישראל, לכן רשי אומר שזה כוונה כביכול, כוונה בצורה מיוחדת, בצורה של כבוד, שהוא כיבד את משה רבינו, ואמר לו כך לך, אבל זה לא באמת לבוא להגיד שהוא לא רוצה בעם ישראל, אז זה הכוונה בזה. למה כתוב כך לך בלשון יחיד? הכוונה בזה שהוא רוצה יותר לכבד את אהרון, למשל דוגמה, או לגבי, כמו שנראה במשך, כך לך סמים, זה ביומר השם על משה, אז יותר רוצה לכבד את משה רבינו. וזה הכוונה בזה. אומרת הגמרא, כך לך, כי ביכול משלך אני רוצה יותר משלהם. הגמרא מביאה, בגלל שכבר הביאה לנו את הברייתא, אז הגמרא מביאה כעת עוד שיטה שכתוב בה, שאבא חנן סובר, וזה השיטה שסוברת כמו רבי יושיע, רק הוא מביא את זה על עוד מקומות. אבא חנן מבאר משום רבי אליעזר, כתוב אחד אומר, ועשית לך ארון עץ, כלומר, שאנחנו אומרים שהארון הוא פרטי שלך. וכתוב אחד אומר, ועשו, בלשון כללי, ועשו ארון עצי שיטים. כיצד, איך מיישבים את הסתירה בין הפסוקים? כאן, שישראל עושים רצונו של מקום, אז כתוב ועשו, כלומר שזה מכל עם ישראל, וכאן, כשכתוב ועשית לך, בזמן שאין עושים רצונו של מקום. בכל אופן, מה אנחנו רואים? יש פה שאלה. בברייתא כעת ראינו, בדברי רבי יונתן, שכשכתוב כך לך, זה לא אומר משלך, זה משל ציבור. אם כך, השאלה חוזרת ואומרת, אם כך, מה העדיפות שאתה לומד מהמילואים
בדווקא ליום הכיפורים, שזה שתם פר של הכהן הגדול, והעיל של הכהן הגדול, הרי גם במילואים, מה שכתוב כך לך, זה לא בדווקא משל אהרון. למה לא נלמד את זה לראש השנה וחג שבועות? אומרת על מה הקדושה, עד כאן לא פליגי, אלא בכיחות דעלמה, ועשיות דעלמה, כמו שנסביר בהמשך, כוונה, מה שכתוב כך לך, במקום סתם, במקום אחר, או עשה לך במקום אחר, בזה נחלקו רבי יונתן ורבי יושיה, האם זה משל הציבור או לא. אומרת על מה הכוונה כיחות דעלמה, כך לך סמים, כלומר שנחלקו רבי יונתן ורבי יושיה, האם זה צריך להיות מכספי משה, או מכספי הציבור, שאלת רבי יושיה, כך לך, זה ואומר השם אל משה, קח לך סמים מכספך, ולדעת רבי יונתן, קח לך משל ציבור, כמו שהסברנו, כביכול אני רוצה בשלך יותר משלהם. ועשה לך שתי חצוצרות כסף, הכוונה בזה גם כן, זה נקרא עשיות דעלמה, עשה לך שתי חצוצרות כסף, שבזה נחלקו, האם עשה לך זה מכספך של משה, או עם הכסף הציבור. אבל אנך, הכוונה, לגבי מה שכתוב במילואים, קח לך, וגם למה שכתוב לגבי יום הכיפורים, שכתוב בזאת יבוא אהרון על הקודש, זה מוכרח שזה מכספי אהרון, ואין בדבר הזה מחלוקת, כמו שנראה. אומרת הגמרא, ואנך, הכוונה בזה, יום הכיפורים ומילואים, פירוש שקום מפרש, זה משלך הוא. כלומר, זה מפורש, זה משלך. מאיפה אנחנו רואים? מסבירה הגמרא. במילואים, מכדי כתיב, הרי כתוב, ואל בני ישראל תדבר למור, כחוס העיר עזים לחטאת. ומה כתוב לאחר מכן? ויאמר אל אהרון, קח לך עגל בן בקר לחטאת. כלומר, בתחילה כתוב אל בני ישראל, אחר מכן הקדוש ברוך הוא מדבר עם אהרון, קח לך. למה לי? שמע מינה, קח לך משלך הוא. כלומר, מתוך שינוי הלשון, אני מבין שבמילואים שכתוב קח לך, זה ודאי משלך, כי בהתחלה אומר לדעת בני ישראל, אחר מכן כתוב קח לך. ממשיכה הגמרא ואומרת, גם לגבי יום הכיפורים צריך להכריע שזה בדווקא מאהרון, למה? כי כתוב בתורה כך, ביום הכיפורים, מכדי כתיב, הרי כתוב, בזאת יבוא אהרון אל הקודש, בפר בן בקר לחטאת, מה כתוב בהמשך? ומעט עדת בני ישראל, ייקח שני שעירי עזים לחטאת, המשך שם כתוב, והיה אחד לעולה. בכל אופן, מה כתוב לאחר מכן? כתוב, יקריב את פר החטאת אשר לו. הרי אתה אומר פה, מדברים עם עם ישראל, לאחר מכן יקריב את פר החטאת אשר לו. למה לי את פר החטאת אשר לו? שמע מינה, מה שכתוב אשר לו, אי מי שלא הוא. כלומר, אנחנו מכריחים פה, שגם לגבי מה שכתוב לגבי המילואים, זה בדווקא משל אהרון, וגם לגבי הכיפורים, בדווקא משל אהרון, וזאת הסיבה, שכמו שראינו, שרבי אבאו אומר, שדנין פר ואיל לחטאת שלו, פר שלו ואיל שלו של הכהן, הכוונה מי פר ואיל שלו, ואל תבוא ותגיד לנו לגבי מקומות אחרים, זה משל ציבור, כי לכול לאלמה, גם בקורבנות של המילואים וגם בקורבנות של הכיפור זה מכספי הכהן הגדול בדווקא. הגמרא כעת מביאה עוד תירוץ על מה שראינו, למה לא לומדים מהמילואים על ראש השנה וחג השבועות. הגמרא תבינה את רב אשי, עוד לאחר מכן את רבינה ועוד לשון ברבינה. רב אשי אמר, למה אנחנו לומדים בדווקא ליום הכיפורים? כמעט שזה הכי מתאים. דנין פר לחטאת ואיל לעולה, מפר לחטאת ואיל לעולה, להפוקי ראש השנה ועצרת את התרוויו או לא תנינו. הכוונה בזה כך, רב אשי מסתכל לגבי סוג הקורבנות. סוג הקורבנות הכי מתאים לבוא וללמוד את יום הכיפורים מהמילואים מאשר ללמוד את ראש השנה ועצרת. למה? כיוון שסוג הקורבנות גם במילואים וגם בכיפורים זה היה אחד חטאת ואחד עולה. מה שאין כן בעצרת בראש השנה ששתיהן זה קורבנות עולה, לכן זה לא מתאים לבוא וללמוד את הקורבנות של עצרת וראש השנה מהמילואים. זה התירוץ של רב אשי. רבינה אמר, תירוץ אחר, רבינה אמר, דנין עבודה בכהן גדול, מעבודה בכהן גדול, להפוק כולו קושייתין, דלאו עבודה בכהן גדולין. הכוונה בזה כך. במילואים, העבודה הייתה קשרה בדווקא באהרון הכהן, שהוא נקרא כהן גדול. בכיפורים, כמו שידוע, בדווקא בכהן הגדול. לכן לומדים בדווקא את הכיפורים מהמילואים ששתיהם זה בכהן גדול, ואל תבוא מה שהקשית כל הקושיות שאמרת מההתחלה, מה ששאלת אותנו על ראש השנה, אחר שבועות, על כל הרגלים, שזה לא בדווקא בכהן גדול, ולכן דווקא לומדים לגבי יום הכיפורים. איקא דאמרי, יש שתרצו בשיטת רבינה תירוץ אחר, אומרת הגמרא, דנין תחילת עבודה, עבודה תחילה, מעבודה תחילה, להפוקעני דלאו תחילה עני, לא הכוונה בזה כך. לומדים עבודה שהיא בהתחלה, כמו שכבר נראה בהמשך מה הכוונה, מהעבודה שבהתחלה, ואל תבוא תלמוד משאר הדברים שהם לא תחילת העבודה. מה הכוונה עבודה שהיא תחילה, מעבודה שהיא תחילה? מסבירה הגמרא. מה היא תחילה? מה הכוונה שרבינה אומר עבודה שהיא בתחילה מעבודה שהיא בתחילה? היא לימה תחילה בכהן גדול, הכוונה בזה כך. כלומר, שגם במילואים
וגם ביום הכיפורים זה היה תחילה בכהן גדול. למה? במילואים, פעם ראשונה שאהרון הכהן עובד, וגם ביום הכיפורים הראשון בעולם שעבדו במשכן, זה היה פעם ראשונה שאהרון הכהן עובד. כי דווקא על ידי כהן גדול. אומרת הגמרא הקדושה, היינו כמה איתה. הרי זה אותו תירוץ בדיוק מה שתירצת מקודם, מה שאמרת, שללמוד בדווקא כהן גדול מכהן גדול. אז מה עכשיו התירוץ השני יקדם? אומרת הגמרא, אלא הכוונה בזה, עבודה תחילה במקום, מעבודה תחילה במקום. הכוונה בזה כך. בשני המקומות, גם במילואים, וגם ביום הכיפורים, זה היה מקום שפעם ראשונה עבדו בו. במילואים, פעם ראשונה שעבדו על מזבח בחוץ, כיוון שלפני כך אף אחד לא עבד. זה שמשה רבינו עבד, אומר רש"י, זה לא נקרא עבודה, כי העבודה של משה רבינו זה עבודה שהיא בבגדי לבן. העבודה שנעשתה על ידי כהן פעם ראשונה, איפה היא נעשתה? במשכן. לכן רוצים לבוא וללמוד עבודה תחילה, במקום הכוונה במשכן, ורוצים לבוא ללמוד את זה למה? ליום הכיפורים, שזה גם פעם ראשונה שעבדו, כי ביום הכיפורים הראשון, פעם ראשונה שעשו עבודה בתוך קודש הקודשים, ולכן לומדים בדווקא לגבי יום הכיפורים, שזה עבודה תחילה במקום, מעבודה תחילה במקום. אמר כעת מביאה מחלוקת על דברי רבי מניומי, מה שראינו בדף בית עמוד א'. ראינו בדף בית עמוד א', רבי מניומי אמר בשם רבי יוחנן, ש הדין הוא של לחפר ולעשות, שני הדברים האלו נלמדים לגבי הפרישה, אמרנו לעשות אלו מעשה פרה, כלומר לגבי פרה אדומה צריך להפריש את הכהן השורף ולומדים את זה מהמילואים, ולחפר אמרנו ליום מעשה יום הכיפורים שלומדים שצריך להפריש את הכהן, לומדים את זה מהפסוק הזה. אמר כעת מביאה שיטה אחרת בדעתו של רבי יוחנן, כי עד תרב דימי אמר רבי יוחנן, מתניחדה, כלומר הוא למד רק פרישה אחת כמו שנראה כבר בהמשך. רבי יהושע בן לוי מתנה תרתי, הוא למד שתי פרישות. מבאר את הגמרא, רבי יוחנן מתנה חדה, מה הכוונה? לעשות לכפר אלו מעשה יום הכיפורים. כלומר, אין לנו מקור שצריך להפריש את הכהן ששורף את הפרה, בדווקא לכהן שצריך לעבוד ביום הכיפורים. לעשות לכפר, הכל מדובר על יום הכיפורים. ורבי יהושע בן לוי מתנה תרתי, למד שני הדינים כמו שכבר ראינו בשיטתו של רבי מניומי בדף בית עמוד א', לעשות אלו מעשה פרה, לכפר אלו מעשה יום הכיפורים. כלומר, הוא למד כמו שרבי מניומי אמר בשם רבי יוחנן בדף בית עמוד א', שלעשות זה למעשה פרה, למעשה פרה צריך להפריש את הכהן שצורף את הפרה, ולכפר למעשה יום הכיפורים, כך רבי יהושע בן לוי סובר. שואת אמרה שאלה, ראשית, יש לשאול על רבי יוחנן ממשנה. לאחר מכן גם כן השם מרבי יוחנן ורבי יוחנן, ראשית כל מי ממשנה. רבי יוחנן אמר נחדה, אומרת אמר והנן, נן, כתוב מפורש, המשנה שלנו שבעת ימים קודם יום הכיפורים, וכתוב במסכת פרה ושבעת ימים קודם שרפת הפרה. לשתיהם יש משניות מפורש שצריך להפריש את הכהן, גם לגבי יום הכיפורים, גם לגבי פרה, יש לנו משנה מפורשת. אם כך, איך רבי יוחנן יגיד לנו שאין לנו מקור לעניין הזה של שרפת הפרה שצריך להפריש את הכהן? אומרת הגמרא הקדושה, באמת אין מקור מהתורה, רק זה מעלה בעלמא. כלומר, לעניין פרה אין מקור. לעניין יום הכיפורים אכן יש מקור מהמילואים. אבל לעניין פרה אין לנו מקור. חכמים עשו מעלה, כיוון שכבר הקלו עם העניין, כמו שראינו, שמטמאים את הכהן בטבול יום, לכן גם כן הפרישו אותו שבעה ימים, אבל באמת אין בכלל חובה מהתורה. זה מעלה בעלמא. אומרת אמר רש ואל צריך לבוא להקשות קושייה מרבי יוחנן לרבי יוחנן כמו שראינו, והאמר רבי מניומי בר חילקי אמר רבי מחסיה בר אידי אמר רבי יוחנן, כאשר עשה ביום הזה ציווה אדוני לעשות לכפר עליכם, ודרשנו מזה לעשות אלו מעשה פרה, לכפר אלו מעשה יום הכיפורים, כך למדנו שבעצם צריך לבוא ולהפריש גם לגבי הפרה וגם לגבי יום הכיפורים, וזה נדרש מהפסוק, ורבי יוחנן אמר את זה. אם ככה לכאורה שתירה מרבי יוחנן רבי יוחנן, מה שרב אידי אמר, מה שרבי מניומי אמר, ותעשה גמרא, מה שרב מניומי אמר, זה לא שיטת רבי יוחנן בעצמו, ההוא ברבי, כלומר, מה שרבי מניומי אמר, זה שיטת רבו. למה? כמו שראינו, לחיית הרבין, שרבין הגיע מארץ ישראל לבבל, אמר רבי יוחנן, הוא אמר בשם רבי יוחנן, משום רבי ישמעאל, לעשות אלו מעשה פרה, לכפר אלו מעשה יום הכיפורים. אם כך, מה שרבין אמר, ומה שגם רב מניומי אמר בדף ב' בשם רבי יוחנן, זה לא שיטת רבי יוחנן בעצמו, זה שיטת רבי יוחנן בשם רבו רבי ישמעאל. אבל רבי יוחנן בעצמו סובר, כמו שראינו בשם רב דימי, שלא כך, שאין לנו מקור מהפסוק ללמד על פרה. כל המקור הוא רק על יום הכיפורים. לגבי פרה, אין חובה מדין תורה להפריש, זה רק מעלה שעשו בפרה. אומרת הגמרא הקדושה, אמר לריש לקיש לרבי יוחנן. ריש לקיש מקשה קושייה על כעת על רבי יוחנן, על זה שרבי יוחנן למד את ההפרשה של הכהן הגדול מהמילואים, ריש לקיש מקשה על זה, כמו שנראה. אמר לריש לקיש לרבי יוחנן, מאיך הקהל פתלה? כלומר, מאיפה אתה לומד את חובת ההפרשה לכהן הגדול של יום הכיפורים? ממילואים? אם כך ישאל אותך שאלה? אמא מילואים כל הכתוב מעכב בהם, אף אחנה מי כל הכתוב מעכב בהם. הכוונה בזה כך,
מה שאנחנו נראה בדף A, שיש בזה מהלך של מחלוקת של רבי חנינה ורבי יוחנן, לגבי מה שכתוב במילואים, אם לא עשו איזה פרט, האם זה מעכב או לא מעכב, בכל אופן רבי יוחנן סובר, שאם לא עשו פרט ממה שכתוב במילואים, הרי העבודה הזאת פסולה. הכל מה שכתוב בתורה היה חייב לעשות בדיוק. בכל אופן, שואל אותו ריש לקיש כך, אם אתה לומד את זה במילואים, יש לשאול אותך שאלה, אם כך, כל מה שכתוב הרי במילואים, זה ודאי מעכב. ואם כך, גם ביום הכיפורים, מה שכתוב גם כן מעכב, ולכן אם לא יפרישו את הכהן, לכאורה זה יהיה פסול. ויש לשאול עליך שאלה מהמשנה. מה כתוב במשנה? כתוב במשנה שמתקינים לכהן הגדול כהן אחר שאם הוא יהיה תמה. עכשיו את אותו כהן השני, הרי לא מפרישים אותו. ואם כך, משמע מפה, שבדיעבד אם לא יפרישו אותו 7 ימים לפני העבודה ביום הכיפורים, זה קשר. כי לא כתוב שם מפרישים. זה מה שאומרת הגמרא. אמרת אמרי, אם המילואים כל הכתוב בהם מעכב בהם, הפחנה מכל הכתוב בהם מעכב בהם, וחיתם האחינמי, אולי תגיד באמת, שאם לא יעשו איזה פרט ביום הכיפורים שנלמד מהמילואים, למשל דוגמה להפרשה, אומרת אמרה, והתנען, מתקינים לו כהן אחר, אבל למדנו במשנה שלנו, שמתקינים לו כהן אחר שמו ייפסל, ולא קטן עם הפרישים, כלומר, לא צריך להפריש את הכהן השני. וחיתם, אומרת הגמרא, חינמי, אולי תגיד באמת נכון, שאת הכהן השני אכן צריך להפריש, גם כן, כמו שמפרישים את הכהן הראשון, כך צריך להפריש את הכהן השני, שאם יקרה מקרה שהכהן המקורי יתאמם, מיד יהיה מוכן מישהו שכבר הופרש לפני זה. אומרת הגמרא, לכן, אני צריך לשאול במשנה אחרת. אומרת הגמרא, וחיתם, מה עם מתקינין? מפרישין, ליתנה, או אידי ואידי מתקינין, או אידי ואידי מפרישין. כלומר, שהמשנה הייתה אומרת, גם לגבי הכהן שמפרישין, היית אומר לי מתקינין ומתקינין, ואז הייתי מבין שמתקינין לכוונה מתקינין 7 ימים, ואז הייתי מבין שבאמת לשתיהם חובה להפריש אותם 7 ימים, או שהיית אומר לי, השתיהם מפרישים. למה פה כתבת מפרישים, פה כתבת מתקינין? מוכח מכאן. שאין חובה להפריש, כלומר, אם לא יפרישו זה כשר, לכן את הכהן השני אין תוך להפריש אותו 7 ימים. רבי יוחנן לא משיב על השאלה שריש לקיש שאל, אבל רבי יוחנן אומר לו, אבל יאמר לי כבודו, מאיכן כבודו לומר? אמר לי, מאיפה אתה לומד? אלא מר מאיכה אליף, כלומר, אם אתה לא לומד את זה מהמילואים, או כן יש לך שאלה מהמשנה, אבל אם אתה לא לומד את זה מהמילואים, מאיפה אתה לומד? אומר, לא, אמר לי מסיני, כלומר, אני לומד את זה מסיני, נכתיב, כתוב בתורה הקדושה, וישכון כבוד אדוני על הר סיני, ויחסהו הענן 6 ימים, ויקרא אל משה ביום השביעי. כלומר, שהשם בחקרה לו ביום השביעי, ומה הכוונה? וזה מיכדי, אומרת הרבה, כתיב ויקרא אל משה ביום השביעי, מה הכוונה? מהי 6 ימים? למה צריך להגיד 6 ימים לפני זה? אנחנו לא יודעים. היה מספיק להגיד ויקרא אל השם ביום השביעי, מה זה 6 ימים לפני זה? הששת ימים הזה בלעמד אותנו, זה בנאב שכל הנכנס במחנה שכינה, טעון פרישת 6. כבר נשאל איך כתוב 7, אבל ראשית כל כך. כלומר, ריש לקיש סובר שפה מדובר בפסוק הזה לפני שמשה רבינו עלה לשמיים, לאחר מתן תורה לקבל את הלוחות, הפסוק הזה מדבר. ואנחנו רואים שבורא העולם קרא לו להר, והוא היה על ההר 6 ימים, ביום השביעי בורא העולם אמר ויקרא ביום השביעי, כלומר תעלה לקבל את הלוחות. ומה אנחנו רואים פה? שלפני שהוא עלה לשמיים, שזה נקרא מחנה שכינה, הוא היה צריך הפרשה של 6 ימים, לכן נלמד מפה שכל כהן שנכנס למחנה שכינה, למשל דוגמה, כהן הגדול ליום הכיפורים, שהוא נכנס לקודש הקודשים, אז הוא צריך בדווקא הפרשה של 6 ימים. אומרת הגמרא, אם ככה, איך תסתדר עם המשנה שלנו? שהמשנה שלנו כתוב 7 ימים, והענן 7 תנן, מתרצת הגמרא, מתניתין רבי יהודה בן בטרי, לחייש לטומאת ביתו, מה הכוונה בזה כך? רבי יהודה בן בטרי, כמו שנראה גם כן לקמן בדף וב, הכוונה בזה כך, לטומאת ביתו, שהיא מדין תורה באמת מספיק רק 6 ימים, כמו שכתוב בתורה. אבל החשש הוא משום טומאת ביתו, משום שמה הוא יזדקק לאשתו, כלומר 7 ימים לפני זה, כי הרי הוא מותר להיות עדיין בבית, ואז אשתו תימצא כנידה לאחר מכן, וזה יקרה שהוא בעל נידה, ואדם שהוא פועל נידה הרי הוא תמה 7 ימים, כמו שהתורה הקדושה אמרה מפורש כתוב, ותהי נדתה עליו, ולכן החשש שלי, שמה הוא לא יהיה טהור ביום הכיפורים, והרי העבודה של הכהן גדול זה דווקא ביום הכיפורים, לכן צריך להפריש אותו 7 ימים, כלומר מדין תורה זה 6, רק חכמים חששו לטומאת ביתו, כמו שנראה את זה לקמן, את שיטת רבי יהודה בן בטרה, ולכן באמת צריך רק 6 ימים, חזקים ומורים תהיו, בשורות טובות, ישועות ונחמות.